אז היום הלכתי בשרת של WarMC במוד סקיימיין וראיינתי אנשים, וזה מה שקרה. אז קוואי, אז מה אתה חושב על הסקיימיין ועל השרת בכללי? וואלה, אני חושב שהשרת הזה הוא פיצוץ, הוא מושקע ברמות, המפה מעוצבת ממש, והכל פה מתוכנת היטב. אני משחק פה די הרבה זמן ולא מצאתי אף באג עדיין, אז משחק ממש מטורף. אוקיי. מה אתה הכי אוהב בסקיימיין? מה שאני הכי אוהב בסקיימן זה שאפשר להרביץ אנשים ולהרוג אותם, סתם לא, אבל זה ממש כיף שאחרי שאתה משיג את כל הדברים שלך, זה לא סתם אתה לא עושה איתם כלום, אתה גם יכול ממש להשתמש בהם אחרי זה, כמו לקרבות. ולמה אתה מצפה מהנדר? וואלה, אני מצפה שיהיה שם פיצוץ, קודם כל אני מקווה שיהיה יותר קשה, כי עד עכשיו היה לי ממש ממש קל להשיג הכל. אני מקווה שיהיה קשה ממש, שמעתי שהולך להיות בוסים מטורפים, לארנה, אז אני מקווה שיהיה. מהמם. מה אתה חושב על הבניות בשרת? הבניות בשרת מטורפות, קודם כל, האם מעוצבים היטב, גם הלמטה ממש יפה, וקיבלתי כת הצצה לנדר, לא אשקר, נראה מטורף. וכן, נראה צ'יל. ומי הצוות האהוב עליך? אתה, אני? אני לא כן. צוות אבל. אם אתם רוצים להיכנס דם, זה ה-IP גם לפרוץ. נראה אתכם כאן.